שלום ואחר צהריים טובים, אנחנו עם כל מה שחשוב לכם לדעת, רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה עם מסחר חדש. מנהלת הקרנות Total Capital Management הודיעה שתקים שתי קרנות סל על בסיס ההמלצות של הפרשן הכלכלי ג'ים קרמר, קרן סל L-GIM שתעקוב אחר המלצותיו וקרן סל אס ג'ים שתבצע פעולות הפוכות בהמלצותיו. ג'ים קרמר נחשב אחד מפרשני הכלכלה המוכרים בעולם, בעל פינה כלכלית ב-CNBC, שתמורתה הוא משתכר 5 מיליון דולר בשנה, אך אחוז ההצלחות שלו בשנתיים האחרונות עומד על 2% בלבד. מנהלת הקרנות טרטל פרצה לתודעה לאחר שפתחה קרן סל שורט על ארק, שפועלת הפוך מארק, בשם S-ARC. קרן הסל הניבה תשואה חיובית של 102% מאז הקמתה לפני שנה. חברת פורד נמצאת תחת ביקורת רבה עקב כישלונה למכור את רכביה ומקבלת הורדות דירוג אגרסיביות. ענקית הרכב האמריקאית דיווחה בהפתעה על גידול רחב במלאי הרכבים הפנויים שלה עקב רשלנות של שרשרת האספקה של החברה, מה שגרר גל ביקורת נרחב בקרב אנליסטים ואף לשורת הורדות דירוג אגרסיביות. UBS הוא הבנק האחרון מתוך שורת בנקים שמורידים דירוג על מניית פורד, אשר הניבה תשואה שלילית של 48% מתחילת השנה. מנכ״ל ג'יי פי מורגן מזהיר שהכלכלה האמריקאית ושאר הכלכלות בעולם ייכנסו למשבר עולמי חריף תוך שישה-תשעה חודשים. לדבריו, העלאות ריבית אגרסיביות של הפד, אינפלציה משתוללת ברמה החריפה ביותר ב-40 השנים האחרונות, פלישת רוסיה לאוקראינה וההשפעות הלא ידועות של המדיניות המוניטרית המצמצמת של הפד, צפויים להוביל יחדיו למיתון חריף ביותר, שעלול להגיע ואף לעקוף את ממדי מיתון הסאב פריים ב-2008, אשר הכניס את מרבית הכלכלות בעולם למיתון שנמשך שנים ולגידול חסר תקדים בהיקף החוב המצרפי. הוא אף הוסיף וטען שלדעתו השוק האמריקאי בדרכו לירידה של 20% נוספים והנפילה תהיה עוצמתית יותר מזו של 20% הראשונים. עונת הדוחות לרבעון השלישי של השנה החלה רשמית. עונת הדוחות הינה חודש שבו מרבית החברות הציבוריות מדווחות, המלווה עם תנודתיות קיצונית בשווקים. השבוע צפויות לדווח חברות ציבוריות רבות מתחום הפיננסים, הבנקים, הסטרימינג והשבבים, כאשר שיא עונת הדוחות צפוי להגיע בעוד שבועיים, אז ידווחו כל החברות הגדולות במשק, ביניהן אפל, אלפאבית, מייקרוסופט, אמזון ומטא. הביקורת הנרחבת על קרדיט סוויס בקרב אנליסטים רבים נמשכת, כאשר חלקם אף הביעו חשש מפני פשיטת רגל קרבה של הבנק השוויצרי. גולדמן זקס הינה האחרונה בקרב שורת בנקים שהורידו דירוג על מניית החברה, כאשר הדירוג האחרון עומד על מכירה. קרדיט סוויס הניבה הפסדי עתק של מיליארדי דולרים בשנה האחרונה, עקב תוספות שכר לבכירים בגובה של מעל מיליארד דולר וחשש לשחיתות, וכן הפסידה מיליארדים עקב מינוף יתר של לקוחותיה, כמו ארקיגוס קפיטל, שהפסידה מעל 100 מיליארד דולר בימים ספורים. זהו, ממש עוד מעט יצלצל הפעמון שהודיעה על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר, ונהיה כאן שוב גם מחר, להתראות.